היי, כאן דני בן יצחק, ורבים אומרים שאני המורה הפרטי למתמטיקה הכי טוב בישראל כנראה. רוצים שיראה גם לכם קיצור דרך סודי, שילמד גם אתכם איך להוציא ציון גבוה מ-95 במתמטיקה בכל רמות הלימוד, מכיתה ג' ועד י' ב', כן, גם בחמש יחידות כמו אור אם תרצו, הרבה יותר מהר ומעניין מכל שיטה אחרת שקיימת, בלי למכור את נשמתכם לשטן שאחראי על המקצוע. יכנסו עכשיו לגוגל וחפשו דני בן יצחק, פה תלחצו על הקישור לאתר שלי. אתם יכולים לקרוא כאן, ובתחתית יש לכם גם קישור לוואטסאפ שלי. או שפשוט שלחו הודעה לטלפון האישי שלי, שמופיע גם בתיאור של הסרטון הזה. זה המספר. ואתן לכם 4 שיעורי ניסיון במתנה, ערכת מבחנים לדוגמה, וגישה לסרטונים נוספים רבים שלא תמצאו בשום מקום אחר. ואזור לכם להשתפר כמו שעזרתי לאלפי תלמידים לזנק משמעותית בציונים שלהם בעזרת השיטה הגאונית שפיתחתי עם התלמידים הכי טובים בישראל. אז קדימה, ייצרו לרגע את הסרטון, ייכנסו לוואטסאפ ושילחו עכשיו הודעה, כי ההצעה הזו יכולה להיעלם בכל רגע. אז אנחנו ממשיכים עם חוק הפילוג המורחב. התרגיל השני הוא כזה, מי שחושב שהוא כבר מסוגל להתחיל לפתור, הוא מוזמן להתחיל לפתור. יש כאן תזכורת לחוק הפילוג המורחב. בואו נתחיל. אוקיי, אז התרגיל הראשון הוא כזה. אני לא מעתיק, אתם יכולים להעתיק מי שרוצה. 3x כפול 4x, אז 3 כפול 4, 12, ו-x כפול x זה x בריבוע. אחר כך 3x כפול 0.5 זה 1.5, ואז אני מוסיף את x. מינוס 9 כפול 4x זה מינוס 36x. פה מינוס 9 כפול 0.5 זה מינוס 4.5. עכשיו אני רוצה לומר משהו בנוגע למחשבון. תשימו לב, במחשבון אם אני כותב 9 כפול 0.5, אז אני מקבל כאן שבר מדומה, מי שיש לו מחשבון מהדגם הזה, ואפשר ללחוץ כאן על SD, וזה עובר לסוני. אוקיי? עכשיו מה שאני יכול לעשות זה לכנס איברים דומים. אז את זה עם זה. את 12x בריבוע אני פשוט מעתיק. 1.5 מינוס 36 זה מינוס 34.5, ואז את x אני מוסיף. אני מזכיר לכם, אתם פשוט לוחצים במחשבון, מי שלא יודע בעל פה. 1.5 פחות 36, קיבלנו את זה, אני לוחץ על SD, מינוס 34.5. ואת מינוס 4.5 אני מעתיק. אז זה התרגיל הראשון. תרגיל שני, פה, אז אני כופל את a במינוס 3, שזה מינוס 3a, a כפול מינוס 4a, זה מינוס 4a בריבוע, מינוס 4 כפול מינוס 3 זה פלוס 12, מינוס 4 כפול מינוס 4a זה פלוס, שימו לב, מינוס כפול מינוס זה פלוס, 16a. ואז אני עוצר לרגע ומתבונן מה אני יכול להוציא כגורם משותף, מה יש לנו בעצם, אני לא יכול להוציא גורם משותף בגלל ה-12, אבל מה אני יכול לכנס? אני רואה, יש לי מינוס 3a ו-16a, ואז אני אוהב לכתוב לפי סדר. קודם כל עם a בריבוע, זה מינוס 4a בריבוע, מינוס 3 ועוד 16 זה פלוס 13, ואז אני מוסיף את a, 13a, ופלוס 12. אוקיי? שים פה איזו מחיצה. הלאה, תרגיל 3. 6 כפול 8, זה 48. שימו לב, אחרי התרגיל, תשאירו טיפ טיפ הרווח, אז זה 48. 6 כפול 3x, זה 18x. x כפול 8 זה פלוס 8x, x כפול 3x זה פלוס 3x בריבוע, ונכנס איברים דומים, יש לנו את 18x ו-8x. אז מתחילים מ-3x בריבוע, אחר כך פלוס 18 ועוד 8 זה 26, אז 26x ועוד 48.
זה היה תרגיל 3. אם אתם מרגישים בנוח עכשיו לעצור ולהמשיך לפתור את התרגילים לבד, אז קדימה, זה הזמן לעצור את הסרטון. תרגיל 4, 3x כפול 5 זה 15x, 3x כפול x זה פלוס 3x בריבוע, 9 כפול 5 זה פלוס 45, 9 כפול x זה פלוס 9x. 3x בריבוע אני רואה צריך פשוט להעתיק, ונכנס איברים דומים את 15x עם 9x, שהם ביחד 24x, פלוס 24x, ואז ועוד 45. אוקיי? הלאה, תרגיל 5. 6x כפול 4y, פה צריך להיזהר. יש לנו x ו-y, 6 כפול 4 זה 24. ואם יש לי x כפול y, אז אני פשוט רושם xy. תשתדלו תמיד לכתוב את הביטוי לפי סדר ה-ABC. 6x כפול x זה 6x בריבוע. מינוס 3y כפול 4y זה מינוס 12y בריבוע. ולבסוף יש לי מינוס 3y כפול x, אז זה מינוס 3x y, אוקיי? x ואחר כך y כתבתי. מאוד חשוב שתזכרו שגם אם אתם רושמים y x זה בסדר, רק לזכור שהביטוי x y ו y x הם ביטויים שניתן לכנס. אנחנו יכולים לחבר את זה עם זה, בעצם כאן יש חיסור, תכף תראו איך אנחנו עושים. כאן אני אכתוב את 6x בריבוע, אפשר לכתוב עכשיו פלוס 21x y, ולבסוף אני אכתוב מינוס 12y בריבוע. זכרו שאם לא כתבתם לפי סדר ככה, זה גם בסדר. פשוט אני אוהב לכתוב כך לפי סדר כזה. תרגיל האחרון כאן. מינוס m כפול מינוס 2m. אז מינוס כפול מינוס זה פלוס. m כפול 2m זה 2m בריבוע. אחר כך מינוס m כפול מינוס 4 זה פלוס 4m. 3 כפול מינוס 2m זה מינוס 6m, 3 כפול מינוס 4 זה מינוס 12. מה שאני יכול לכנס זה את 4m עם מינוס 6m. אז מקבל כאן 2m בריבוע, 4 פחות 6 זה מינוס 2, אז זה מינוס 2m, ואת מינוס 12 אני מעתיק. אז זה תרגיל 2, קחו כמה דקות, ודאו שהכל ברור לחלוטין. אני אשמח לקבל ציון בתחתית הסרטון, מה אתם חושבים שמגיע לי על ההסבר הזה, כציון, גם במספר וגם כמשוב. אם אתם צריכים בקשות נוספות, יש לכם את הקישור לוואטסאפ שלי, אתם מוזמנים לשלוח שם הודעה, ואני אשמח לעזור לכם להתראות בהמשך.